התפוח והאגס הם גידול חשוב בגליל ובעמקים הסמוכים לו, והם גאוות החקלאים ומשמשים להם מקור פרנסה עיקרי. מכת המזיקים אינה פוסחת גם על מטעי פרי אלה. העובר בשטחי המטעים האלה בגליל עשוי להיתקל בחלקות שיש בהן נזק חמור, החל מענפים יבשים מתים וצמרות נמוכות, ועד כדי צורך לעקור עצים ולהשמידם. אם נתבונן מקרוב, נוכל לראות נזק של נבירות בגוף העץ, שהגורם להם הוא זחל סס הנמר. הזחל הזה פוגע גם בעצי פרי רבים מלבד התפוח. הם כוללים אגס, רימון, זית, פקן ואגוז המלך. כדי להדביר את סס הנמר, עלינו להכיר את סימני הנזק וכן את מחזור חייו. הנזק הראשוני מופיע בצמרת העץ ומתבטא בעלה שהתייבש, המכונה בפינו דגלון. בבסיס הפטוטרת תתגלה נסורת. כששוברים את הענף הצעיר, מגלים זחל בתקופת חייו הראשונה. לאחר שבועיים שלושה, הזחל נודד לענפים עבים יותר ומעוצים. כאן המחילות גדולות וניכר נזק בנוף העץ. בעקבות הנבירות נעשים הענפים חלולים ומוחלשים. כתוצאה מכך יישברו הענפים בקלות מרוחות החורף וגם מעומס הפרי הרב על העץ בתקופת הקטיף. בתוך מספר חודשים הזחל מתפתח לגודל של מספר סנטימטרים ומעתיק את מקום נבירתו לענפים העבים ולגזע. במצב זה אפשר לאתר פתחי מחילות וכן הפרשות גללים בסמוך למחילות ועל הקרקע. הפרשת שרף היא סימן מתלווה לנזק מהזחל. הזחל מצטיין בקופסת ראש מוצקה המאפשרת לו לנבור בעצה בעזרת גפי פה קשיחים. באביב מגיע הזחל לגודל מרבי של כ-6 סנטימטרים, שלב הקרוב להתגלמות. הוצאת נסורת במקום גללים היא סימן מסייע לגילוי התחלת ההתגלמות. הנסורת מעידה שהוא בונה את קן ההתגלמות. קן ההתגלמות מתאפיין מבחוץ על ידי פתח המכוסה בציפוי דק, שדרכו יגיח הפרפר. את הפתח הזה הכין הזחל על ידי קרסום. הקרסום שיצר נסורת רבה נועד ליצור את חלל הקן, שבתוכו נמצא לרוב טרום גולם או גולם. אורך הגולם בין סנטימטר וחצי ל-4 סנטימטרים. הנקבה כבדה וגדולה יותר. תקופת הגולם נמשכת שבועיים עד 3, ובסיומה אפשר לראות בגולם אזורים שחורים שהם צבעי הפרפר. הפרפר יגיח בעוד יום-יומיים ויותיר אחריו את אור הנשל בפתח הגיחה. זה סימן חשוב המשמש את החקלאים בניטור המזיק. הפרפר בולט בכנפיו המנומרות, נקודות שחורות על פני שטח לבן, ומכאן שמו סס הנמר. הנקבה גדולה יותר מהזכר ואורכה עד 4 סנטימטרים. הנקבה גם כבדה יותר מהזכר ואינה מתרחקת מהמחילה. היא מושכת אליה את הזכר, בדרך כלל מצמרת העץ, באמצעות פרומון מין שהיא מפרישה. הזכר קל ונייד ומתעופף למרחק של עשרות ואף מאות מטרים במטע. הפרפרים אינם ניזונים כלל.
הנקבה מזדווגת פעם אחת, וזמן קצר לאחר ההפריה תטיל ביצים באמצעות צינור שאורכו עד סנטימטר אחד. משך ההטלה יום אחד עד שלושה ימים. הנקבה תטיל את הביצים בסדקים ובפתחי מחילות בעץ. לכן הביצים יהיו מוסתרות וכמעט בלתי אפשרי לגלות את מקומן. הביצים מוטלות כיחידות בשרשרות ובציבורים, ומספרן לנקבה עשוי להגיע לכ-2,000. תקופת הביצה כ-10 ימים. עלי הדגלונים והנבירות הם סימן ניטור נוסף שהזחלים בקעו מהביצים וחדרו לעץ. דור חדש של המזיק החל לפגוע בגידול החקלאי. מכיוון שהנקבה אינה מתרחקת ממקום הגיחה, יימצא הנזק במטע בכיסים של נגיעות המצויים לרוב בשולי המטע. מופע זה מקל על איתור המזיק לצורך ההדברה. מלכודת אור, שאליה נמשכים הפרפרים בלילה, משמשת לניטור מועד הופעת המזיק. המלכודת מופעלת באנרגיה סולארית שנצברת ביום לצורך התאורה בלילה. לכידת הפרפרים במלכודת מעידה על התחלה של הטלות ביצים ועל בקיעה של הזחל בטרם יחדור לעץ. במלכודת האור נלכדים פרפרים רבים, ויש למיין מתוכם את סס הנמר. על סמך נתוני הלכידה, מתכננים את המועדים של ריסוסי ההדברה. הזמן המתאים ביותר להדברה על ידי הריסוס הוא שלב הזחל הבוקע מן הביצה, מכיוון שבזמן זה של מחזור החיים, הזחל אינו מוגן בתוך העץ. בהמשך השנה, הזחל נובר בתוך העץ, ואפשר לזהותו רק באמצעות ההפרשות. לכן, יידרשו שיטות הדברה בתוך המחילות. בשיטה המיושנת, מחדירים חוט פלדה עמוק לתוך המחילה ושולפים. שיטת הדברה כימית נפוצה, היא הזרקת התכשיר הכימי לתוך המחילה. שיטה כימית נוספת היא סתימת המחילה בפקק הספוג בתכשיר הכימי, למשל פקק הפירן. דרך ביולוגית להדברת סס הנמר משתמשת בחיידק בצילוס טוריגיינזיס. החיידק מופק באופן מסחרי כתרכיז נוזלי או אבקה. החיידק פועל נגד זחלי סס הנמר ומזיקי חקלאות נוספים, בעוד שבעלי חיים אחרים, כולל בני האדם, אינם רגישים לו. הבצילוס פועל נגד הזחל כרעל קיבה באמצעות הנבגים והרעלנים שהוא מייצר. מכינים את המחילה לטיפול הביולוגי נגד הזחל. מערבבים את החיידק בפלסטלינה וסותמים את פתח המחילה. הזחל שמחרסם בפלסטלינה ייקטל על ידי החיידק. חלק מהחורים הנראים על ענפי העץ הנגוע הם עדות שפעל כאן הנקר הסורי. הוא מסוגל לאתר ולצוד את הזחל החבוי במחילה. מחילות פתוחות הן פתח חדירה נוח לטורפים פרוקי רגליים, כגון עכבישים וצוותנים, ואילו הנמלים טורפות בעיקר את הביצים של המזיק. טפיל שפועל כנראה באופן ייחודי נגד סס נמר בזיתים, הוא הצירעה מהסוג אלאחרטוס, אשר תוקפת זחלים מבוגרים. את הצירעה אפשר להרבות במעבדה על זחלי סס הנמר, שגדלים במצע מזון מלאכותי, אשר פיתח דוקטור עמוס נבון. מצע זה משמש גם להפקה המונית של הפרפר לצורך בידוד וזיהוי פרומון המין, שישמש אמצעי לניטור המזיק. משך הדור על מצע זה הוא 4 חודשים בלבד, כשליש ממשך הדור בטבע. לעומת זאת, מחזור החיים בטבע נמשך כשנה שלמה. מופע סס הנמר בעץ יהיה שונה לפי ממשק ההדברה של המזיק במטע, לפי האזור הגיאוגרפי
וכן לפי סוג וזן עצי הפרי. לכן, אפשר למצוא זחלים בעץ כמעט בכל חודשי השנה, אולם תקופת הזחל נמשכת בדרך כלל כ9 חודשים. הריסוס נגד הזחל הצעיר יבוצע מאמצע הקיץ ועד הסתיו. בחורף, באביב ובחלק מהקיץ, נסמן ונגזום ענפים נגועים במזיק ונטפל בזחל במחילות. הגולם והפרפר מופיעים ממאי עד אוקטובר. יש חפיפה בין שלבי המזיק השונים. הניטור והדברה יותאמו למופעים של סס הנמר. הכרת מחזור החיים על כל שלביו מאפשרת לנו להדביר את סס הנמר בהצלחה ולמנוע בכך את הכחדת המתה.